משטרת תל אביב מודיעה, האנס הסדרתי מאזור תל אביב נלכד. בני סלע הוא האיש, כך סבורה המשטרה, שהילך אימה בשנים האחרונות על נשים ונערות מתל אביב והמרכז. הוא האנס הסדרתי, טוענים השוטרים, שלכידתו נתפסה כמשימה כמעט בלתי אפשרית. אנחנו כרגע חושדים שהוא מעורב בכ-24 מקרים של תקיפות מיניות, ניסיון אונס ואונס. נכנס מן החלון ומסית את הווילון. בני סלע, בני סלע, לא, הוא לא רוצה אותך, לך תחביא את אחותך. בני סלע, בני סלע, הוא פרקטל ומתוסכל, אבל יש לו פוטנציאל. בני סלע, בני סלע, משטרה לא תעזור, הוא מגיח מאחור. בני סלע, בני סלע, מפנק בג'חנונים ללא הבדל גזע ומין. מזוגיות השתעמם ורצה קצת לגוון. בני סלע, בני סלע, ברחובות הוא משוטט, אהבה רוצה לתת. בני סלע, בני סלע, במכנסיים יש לו שד שיגרום לך לפחד. בני סלע, בני סלע, הוא בכלל לא ג'נטלמן, תשכחי גם מהפן. בני סלע, בני סלע, בני בני ילד רע, בורח מהמשטרה, לא בוחר באמצעים, מגיח הוא מן השיחים. בני, בני, ילד רע. בני, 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 ילד רע. בני, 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 ילד רע. בני, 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 ילד רע. לדעת מה נכנס בראשו של האנס. בני סלע, בני סלע, מגיל צעיר העניין בווגינות מתימן. בני סלע, בני סלע, בבית הספר הוא היה גם מטריד את המורה. בני סלע, בני סלע, הם חשבו שהוא שובב, הם חשבו שהוא שובב. בני סלע, בני סלע, הוא בשירותים היה מאונן בלי הפסקה. בני, בני, ילד רע. בני, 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 ילד רע. בני, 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 ילד